הסיבה השלישית ללמה אנשים כועסים, זה הפער בין מה שהם רוצים ומצפים מהעולם, למה שבפועל העולם נותן להם. בעצם אנחנו אוהבים להגדיר את זה, הפער בין הרצוי למצוי. אני מצפה ציפיות מסוימות מהעולם, והציפיות שלי לא מושלמות, אני מתחיל להרגיש עצבים. עכשיו תראו, בן אדם שעובד בעבודה מסודרת, בהייטק, יש לו 8 שעות יומיות שהוא צריך לתת, יש לו עבודה מסוימת שהוא צריך לספק בסוף היום, בסוף השבוע, בסוף החודש. זו העבודה המוגדרת. אם הוא לא עומד בהגדרות של מה שהגדירו לו לפני כן שהוא צריך לעשות, אז יכול להיות שהבוס שלו יכעס עליו. אם הוא עומד בציפיות, אין שום סיבה שיכעסו עליו. נכון או לא? זה ברור. הבעיה מתחילה מתי שאין הגדרה לציפיות. בגלל שהוא עובד כללי בעבודה, תמיד יכעסו עליו. כי אין לו הגדרה לתפקיד. בזוגיות אין שום הגדרה לאף אחד משני הצדדים. זאת אומרת, ברגע שאתה מתחתן, שאת מתחתנת, אתם הכרתם את בן הזוג, את בת הזוג לפני הנישואים, והמעלות שיש להם הם כבר פשוט, זה מה שצריך להיות, כאילו ככה מתנהגים, ככה מתנהלים, זה המינימום שאפשר לדרוש מבן זוג. אחרי שנכנסים לנישואים, אחרי שמתחתנים, אז הציפיות בתחומים שהם קצת יותר חלשים אצל הבן זוג, הם מעלים את הרף שלהם, או לפחות הם נמצאים ברף שהיה לי לפני הנישואים, שפשוט לא ציפיתי את זה מהבן זוג שלי לפני כן, רק אחרי הנישואים אני מתחיל לצפות את זה ממנו. עכשיו, הציפיות הן לא מוגדרות. הן אינסופיות. אין גבול לציפיות שיש לי מבני זוג אחד מהשני. זה לא מוגדר מראש מה המינימום שאני מצפה. אז לכן תמיד זה יגרור אכזבות מבן הזוג ומבת הזוג, ולכן תמיד זה יגרור כעסים. אז לכן צריך להגדיר ציפיות. הגמרא מספרת על רבי חייא, שהייתה לו אישה, השטן בהתגלמותו. כאילו הייתה לו אישה עם קרניים ושרבית, כאילו משהו מבהיל. היה לה זנב כזה, אתה יודע, של צלופח. הייתה אישה נוראית ואיומה. כל מה שהיה מבקש ממנה, הייתה עושה. בדיוק הפוך. בדיוק הפוך, הייתה מחכה. לשמוע, מה הוא מבקש? בוא נעשה הפוך. בדווקא. ניסתה כל דרך אפשרית להטריד אותו. ורבי חייא, ניגשו אליו החכמים של הדור שלו, אמרו לו, ועוד הרב, תשמע, עם כל הכבוד, אתה הרב שלנו, אין לנו כאילו, אין לנו מה להעיר לך, אבל ועוד הרב, זאת היא לא נראה לי בשבילך. אולי הרב יעשה, אתה יודע, יש גמרא מסכת גיטין. אולי הרב יעשה הלכה למעשה. יכתוב גט, נראה איך זה עובד. אמר רבי חייא, אין שום סיכוי בעולם. הוא לא למה? אמר להם ככה, דיינו שמגדלות בנינו לתלמוד תורה ומצילות אותנו מן החץ. הייתה לו הגדרת ציפיות, מה הוא צפה מאשתו? מגדלת את הילדים שלו? דואגת לילדים? מצילה אותו מן החץ? יש לו אישה בבית, כן, הוא לא צריך ללכת ולחפש את עצמו? זהו, זה המינימום, זה מה שאני דורש ממנו. עכשיו, כל שאר הדברים, אם יש עוד מעלות, זה אקסטרה. זה כאילו, קיבלתי בונוס. אז אם היא עושה דברים הפוכים, זה בכלל לא מפריע לו, כי הוא לא מצפה ממנה לכלום. תוריד את הציפיות למינימום, תתאכזב הרבה פחות.